הפועל ירושלים הובילה לאורך כל הגמר, אבל מכבי תל אביב סירבה לוותר ונשארה קרובה. חמש דקות לסיום הוכרע גורל האליפות. שרפ החטיא מבחוץ, טענותיו לפאול לא נהנו. ובצד השני מתת הפירו את פנין לשלשה פנויה, שהחזירה את ההפרש לדו ספרתי. כל הקריירה חיכיתי לזה, אמר תפירו, כאשר הניף את הצלחת האליפות הראשונה בתולדות ירושלים. אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם הייתי יוצא בעבירה חמישית. רגעים לאחר מכן חלף על פניו סמי מחר, והגרד אמר לו, אם אף שופט אחר בעולם לא היינו מנצחים כאן היום. טוב, בפועל זה קרה קצת אחרת לצערי. גם על גמר פיינל פור 2007 תוכלו לקרוא בספר הכדורסל הישראלי של אלישע שוחט. יאללה, נתחיל להפקיד.